וניתן רגע לכוח של הגוף, למשקל של הגוף, לרדת כלפי מטה. נרגיש את המפגש הזה של הרגליים עם האדמה, את המפגש של האגן עם האדמה, דרך עצמות הישיבה שלו. ולמעלה ניתן לפלג הגוף שלנו כמו לרחף בכלילות במאמץ מזערי. עם כל הוצאה של אוויר אנחנו מאפשרות לעוד משהו שמוחזק בגוף ללא צורך להשתחרר החוצה. אם זה משהו בהבעה של הפנים, אם זה החזקה בכתפיים שהיא מיותרת. ובכל פעם שאנחנו מוציאות אוויר והאנרגיה המיותרת משתחררת החוצה, נשים לב שנפתח לנו מקום למשהו חדש שיכול להיכנס פנימה, בכל פעם שאנחנו מכניסות אוויר. באופן לגמרי טבעי, כל הוצאה היא בעצם פוטנציאל של הכנסה. כל נשיפה מאפשרת לשאיפה שלנו להתרחש בהרבה יותר מלאות ובפחות מאמץ, בפשטות. ניקח לעצמנו כמה רגעים רק לעקוב אחרי התהליך הטבעי הזה של התמלאות והתרוקנות, שפל וייעוד. נזהה את המרחב הפנימי של הגוף שלנו בבוקר הזה, ועד כמה הוא באמת מצליח להכיל. בכל מקום שאנחנו שוהות בו הרבה זמן, אנחנו יכולות יותר ויותר להבחין בעוד ועוד אזורים בגוף שלנו שרוצים או יכולים להרפות ולשחרר. כלומר, ההרפיה יכולה להעמיק עכשיו ככל שאנחנו שוהות פה. ההתמסרות. עם השאיפה אנחנו נביא את הידיים כף אל כף אל מרכז הלב. בהוצאת האוויר נכפוף את הגוף קדימה לרגע לשחרר את הגב, את המפרקים של הירכיים. ונעלה בחזרה לישיבה ונחליף את השכיבה של הרגליים על הצד השני. מירי יכולה רגע להעביר משקל לעמידת 6, לשחרר כפות רגליים ותופף עליהם קצת, אם את בישיבה הזאת, ואז לחזור חזרה לאותה ישיבה. ושוב נזיז את המשקל קצת מצד לצד וניתן לה אנרגיה לרדת למטה. ממש להדגיש את המפגש של עצם ישיבה אחת, המפגש של עצם ישיבה שנייה, את החיבור של הרגליים ולאדמה, גם אם הרגליים פיזית לא נוגעות ברצפה, עדיין האנרגיה שלהם היא של אדמה, של למטה. ונחזיר את האנרגיה חזרה אל המרכז, נעשה את האנלום וילום היום עם שתי ידיים בצורה סימטרית, וגם עם עצירות נשימה אחרי השאיפה, שנוכל קצת לעורר את המערכת ולחמם את המערכת. אז שתי כפות הידיים באות למה שנקרא וישנו מודרה, שתי האצבעות הראשונות מכופפות פנימה. אם זה קשה, אז אפשר ממש להיעזר בירכיים שלנו ולפתוח את שתי האצבעות החיצוניות, למתוח ולהגמיש אותם קצת. אבל שתי האצבעות האמצעיות מכופפות פנימה, ואז אנחנו מעגלות את האגודלים, ומעגלות את האצבעות החיצוניות, ומשתמשות במנח הזה של וישנו מודרה, כדי לסתום כל פעם נחיר אחד, ונשום דרך הנחיר הפתוח. בואו נתחיל להניח ידיים על הברכיים באותה המודרה, נרפה את הכתפיים, ראש בהמשך לשדרה, עיניים עצומות. ניקח שאיפה. נוציא את כל האוויר החוצה דרך שני הנחיריים. ועם היד השמאלית נסתום את נחיר ימין בעדינות וניקח שאיפה מנחיר שמאל.
סוף השאיפה, עוצרות נשימה, והיד השמאלית שלנו נפתחת הצידה. נחליף בין הידיים וננשוף דרך מחיר ימין. נשים לב למגע העדין של קצות האצבעות על גשר האף. ניקח שאיפה דרך הנחיר הימני. בסוף השאיפה יד ימין נשלפת הצידה. ונחליף ידיים וננשוף מנחיר שמאל לאט. שאיפה משמאל. קומבהקה, עצירת נשימה, יד שמאל הצידה. החלפה ונשיפה. שאיפה. עצירה, יד ימין הצידה. החלפה, נשיפה, דרך מחיר שמאל. שאיפה משמאל. עצירה, יד שמאל הצידה. החלפה ונשיפה מימין. שאיפה מימין. ועצירה יד ימין הצידה. נחליף, ננשוף לשמאל. נסיים בזה, נשחרר את היד השמאלית אל הברך, נשחרר את המודרה מקצות האצבעות של הידיים. נחזור לנשום דרך שני הנחיריים פנימה והחוצה ללא עצירות נשימה. כמה רגעים רק להתבונן פה בתחושות. נשים לב למפגש של האגן, של הרגליים עם האדמה, לתחושת הבסיס והיציבות. וננסה לזהות את הריחוף הקליל של פלג הגוף העליון, שיש בו את המאמץ המזערי, רק את מה שנחוץ באמת כדי לשמור אותנו זקופות למעלה. בשאיפה אנחנו מחברות את כפות הידיים ביחד. ועם הנשיפה שוב בואו לקידה לפנים, נשחרר את הגב, את הגוף, את הצוואר, את בסיס הגולגולת, ממש לא לכל הגוף ליפול למטה, ראש כבד, אפשר לשלוח ידיים ארוכות לפנים, ונייצר עוד התארכות של הגב דרך ההתארכות של הידיים. ועם הנשיפה גלגלו חוליה אחרי חוליה, ואנחנו עולות מפה בחזרה לישיבה, ולוקחות את הידיים דרך הצדדים לגובה הכתפיים שלנו. עם הוצאת האוויר, אנחנו כמו מחבקות כדור גדול, הבטן נאספת, חצפת האגן נאספת, אז הזנב מתגלגל קדימה, יחד עם הראש. עם השאיפה, מבט מתרומם, החזה נפתח, ידיים עולות מבט למעלה, ועם הנשיפה גלגלו זרועות אחורה, לפתוח את בית החזה. הניחו את קצות האצבעות של הידיים, שהן מונחות, אפשר על הכרית או אפשר על הרצפה, האצבעות אליכם והגודלים אחורה. גלגלו את הכתפיים לאחור, תנו לבית החזה להתרומם ולהתפתח למעלה, מתוך הדחיפה של כפות הידיים, אבל אז בנשיפה תאפשרו לזנב שלכם להחליק בחזרה למטה, ולבטן להאסף בחזרה לכיוון הגב. כאילו האגן שלנו עושה גלגול לאחור, ועוד בית החזה שלנו נשאר פתוח לכיוון התקרה. אז קחו את הידיים לאזור מרכז הלב בצדדים, בכתפיים שלכם, ועם השאיפה הפלט של הידיים, והידיים עולות למעלה, כאילו להרימות משהו כבד לכיוון התקרה. ועם הנשיפה, סובבו את כפות הידיים, ככה שפנים כף היד פונה למעלה, הגוף יורד מטה, וקצות האצבעות נפגשות עם האגודלים. עם השאיפה להתיישב זקופות, נפתח את בית החזה, נרים ידיים בפלקס למעלה, מה שנדגיש את שורש כף היד, ועם הנשיפה נרד קדימה עם הגוף, וניקח את הידיים מאחורי הגב, קצות האצבעות לכיוון האגודלים, מצח לכיוון המזרון,
נעשה את זה עוד פעמיים. ובכל פעם אנחנו עומדות עד הקצוות, האצבעות יורות, ובנשיפה גם האצבעות שלנו עומדות לקצה, להתרגש. האחרונה, שאיפה, פלקס של הידיים, הראו את קצות האצבעות עד הציפורניים. ובנשיפה נרד חזרה קדימה. נסו להרים את כפות הידיים גבוה יותר לכיוון השמיים, ועוד להדגיש את קצות האצבעות לכיוון הגודלים, וזה שקיפוף הפוך של פרק כף היד. במקום פלקס זה כאילו פוינט של היד. לאט לאט שחררו את הידיים לאחור, גלגלו את הזנב פנימה, ואנחנו עוד חוליה אחרי חוליה. תן הראש להגיע האחרון. אנחנו שולחות את הרגליים קדימה, מעמידות אותן ברוחב המזרון, רוחב הגן, פחות או יותר. ידיים נשענות מאחורינו, בצורה שנוחה בידיים, תשימו לב שהמרפקים לא נעולים. אנחנו מתחילות להתעגל מסביב למרכז. משחרר טיפה את האזור של הזנב, של האגן האחורי שלנו, אז ככה מאוד ברגישות, תשימו לב אם אולי אנחנו רוצות לרפד את האזור כדי לעשות את זה בצורה נעימה יותר. ותנסו לנוע יותר ויותר מהאזור שמתחת לטבור, ממש לעשות מין סיבובים קטנים של הבטן התחתונה, כאילו הבטן חופרת אל הגב, נעשה את זה גם לכיוון ההפוך. זו הרבה תנועה באזור של חוליות הגב התחתון, מותנית. כמובן שגם פעל גוף עליון שלנו נע ורוקד עם הדבר הזה, אבל היוזמה של התנועה היא מהמרכז, ואנחנו יכולות ממש להבחין איך תנועה מהמרכז מהנהלת לנו עד לקצוות, כפות רגליים, ראש, כפות ידיים. ואנחנו עוצרות, מעמידות את כפות הרגליים על המזרון קצת יותר קרוב אלינו, ומתקות את האגן, מביאות את המשקל קדימה, ואנחנו מתגלגלות קצת קדימה ואחורה, על הקריות של כפות הרגליים, מעבירות את המשקל לפנים ולאחור, ואם אפשר ממש להטיל את העקבים, להוריד לרצפה, ואז להרים ולהעביר את המשקל קדימה. קצת ללוש את הקצוות שלנו, את כפות הרגליים. וננסה באמת לעבוד היום מהמרכז אל הקצוות ומהקצוות אל המרכז, ולשמור את הקשר הזה. ובואו מכאן נעלה לעמידת 6, אני מתאפקת יותר נוח במיקום הזה, אבל תסתדרו ככה כשאתן עם הידיים קדמיות לכתפיים, לא ממש מתחת לכתף אלא קצת קדימה, והאגן שלכם הוא קצת אחורי לברכיים. אוקיי, אז יש לנו ממש קצת יותר העברת משקל לרגליים, פחות על הידיים. זה גם מוריד לנו את הלחץ משורש כף היד, וגם שומר מאוד על הגב התחתון. אז אנחנו רוצות להמשיך לעבוד עם אותה תנועה של מרכז, ולחשוב על הבטן התחתונה הזאת שעושה את העיגולים והמעגלים האלה, בתוך עמידת 6, מה שבעצם מייצר תנועה של האגן בתוך עצמו. תנועה מאוד מאוד קטנה של האגן לעומת הגב, לעומת הירכיים. לקחו את זה גם במעגלים לכיוון ההפוך. אם הברכיים צריכות ריקוד, אז תרפדו אותה. קצת יותר נעים שם. ונעצור באמצע ולשמור את הגב שלנו ניטרלי, אוקיי? הוא לא מוקשט והוא לא עגול, גב ארוך יציב, כתפיים רחוקות מאוזניים, ראש וזנב רחוקים אחד מהשני, ואנחנו רוצות לקחת שאיפה, ועם הנשיפה ממש לאסוף את הבטן, את רצפת האגן, וכמו ריצ'ראץ' לסגור מהערווה לכיוון הטבור. מתוך התנועה הזאת תרגישו איך כל הגב מתעגל, הראש והזנב מתקרבים אחד לשני, ובשאיפה אנחנו משחררות את זה ומאפשרים להזנב להתארך אחורה ולקודקוד להתארך קדימה. אז עוד נשיפה ואנחנו אוספות רצפת אגן, בטן תחתונה, ערווה לטבור גב עגול ראש פנימה. ובשאיפה שוב פורסות, גב ארוך בין הזנב לקודקוד, שימו לב שזאת לא הקשתה, אנחנו לא פורסות עם הבטן למטה. ושוב נשיפה והבטן נאספת, רצפת אגן נאספת, ועם האיסוף הזה תנו משקל ימינה וקחו את ברך שמאל, קרוב על בית החזה שלכם, כאילו התנועה של הבטן, האיסוף הזה של הבטן משך את הברך השמאלית אליכם. ובשאיפה תשלפו את הרגל השמאלית אחורה, כמו שהזנב והראש מתארחים ומתרחקים זה מזה. ושוב, בנשיפה רצפת אגן ובטן נאספות, ואנחנו מושכות בעזרת המרכז את הקצה, פנימה, מתוכנו, ולוקחות אוויר ופורסות החוצה. ובפעם הבאה, אם זה מתאפשר וזה לא יותר מדי, אז בטן ורצפת אגן נאספות, מרפק ימין מצטרף לברך שמאל, ואנחנו משתבללות פנימה, ובשאיפה שולפות החוצה, ראש וזנב, יד ורגל.
אוספות, רצפת אגן בטן, מתוך האיסוף הזה במרכז, הקצוות נמשכות אל האמצע. מתמגנטות למרכז, ושוב שאיפה ונשלוף, יד ורגל מתוך זנב. פעם אחרונה נשיפה, חפשו את האיסוף הזה, אם זה יותר מדי לעבוד עם יד ורגל, תעבדו רק עם הרגל, תשאירו את היד על הרצפה. בשאיפה הבאה אנחנו שולפות החוצה יד ורגל, מניחות את הרגל השמאלית שלנו מחוץ לגבולות המזרון, כלומר שמאלה, היד הימנית נפתחת, אנחנו מסובבות את בית החזה ואת המבט למעלה, ועם הנשיפה אנחנו נכנסות לפיתול לכיוון רגל שמאל, כתף ימין מתחת לכתף שמאל והמבט עולה למעלה. עם השאיפה, שחררו את הבטן ורצפת האגן, תנו ליד הימנית להישאף גבוה, לפתוח את בית החזה, רגל שמאל נשלפת שמאל. עם הנשיפה אנחנו אוספות בטן רצפת האגן, מתוך האיסוף הזה כאילו אנחנו משחילות יד מתחת ליד, מבט מעבר לכתף שמאל, ושוב עם השאיפה, פעם אחרונה ביטול הזה. ונשיפה, איסוף של מרכז שמאפשר לקצוות שלנו להתקרב. אנחנו נשארות כאן על הכתף הימנית, הצד הימני של הראש של המזרון. שולחות את היד השמאלית שלנו בשאיפה קדימה מעבר לראש, לפתוח עוד את בית החזה, להאריך את מותן שמאל. ולאט לאט מפה להעביר את המשקל אחורה, ישבנים לכיוון עקב ימין ומעבר לעקב. אז אני בעצם מתיישבת ככה שהעקב הימני שלי קרוב למפסעה הימנית, אני משנה את המנח שיהיה ברור. וזה כאילו לקחתי את זה לפיסוק שלם וכופפתי דרך אחת. בסדר? אז בעצם יש לי איזון במפרקים של הערכיים, אתם כמובן ממננות את זה לפי איך שמתאים. אפשר לשים מגבעה מתחת לישבנים אם זה תומך יותר בגב והאגן. ואנחנו לוקחות שאיפה כשהידיים נתפסות לצדדים, כאילו משהו באזור של המרכז מתפרס, מתפשט במרחב, הידיים מבטאות את זה, ועם הנשיפה שלחו את היד השמאלית אל הרגל ואת ימין שלכם מעבר לראש. מצוין. קחו פה שאיפה ותפרסו את יד ימין שלכם למעלה לכיוון השמיים, ובנשיפה אנחנו סוגרות את היד, סוגרות את המותן הימנית ומסובבות את הטבור שמאלה לכיוון הרגל השמאלית. עכשיו, תשלחו את יד ימין לכיוון הרגל השמאלית שלכם, היא לא חייבת לגעת, אבל היא נשלחת לשם. ואל מול השליחה של היד החוצה, תאספו את רצפת האגן, תאספו את הבטן וכמרו את הגב שלכם, כמו שעשינו בעמידת 6 לגב עגול. זו וריאציה כזאת של C-shape, אם אתם מכירות את זה מהפילאטיס. הבטן נאספת אל הגב, הגב רוצה אחורה, כאילו החוליות רוצות לגעת בקיר שמאחורינו. והמותן הימנית חושבת עוד קדימה, כלומר טבור שמאל. מפה עם השאיפה אנחנו לוקחות סיבוב, פותחות את בית החזה. היד הימנית תבוא מאחורי הגב שלנו. יד שמאל עושה סיבוב לכיוון בערך ימין, אנחנו מרימות את האגן למעלה בשאיפה. איסוף של רצפת אגן בבטן נשיפה, מחזיר אותנו חזרה אל המזרון. ושוב, לוקחות אוויר ועולות, שאיפה. נתפרס לכל הכיוונים של התנוחה. בנשיפה אנחנו אוספות את המרכז שאוסף את הקצוות אליו. ופעם נוספת, משחררות את המרכז, מאפשרות לטווחים לגדול ונשאר שם. ובתוך התמיכה הזאת החוצה, תרגישו שכל פעם שאתן אוספות, מוציאות אוויר ואוספות, אז משהו באיסוף הזה של רצפת האגן והבטן מחבר את הקצוות אל האמצע, גם כשהם נורא רחוקים אחד מהשני. רגל, יד, ראש, זנב. כל פעם שננשוף, כל הקצוות, כל הכתבים הרחוקים האלה מתחברים זה אל זה באיזושהי נקודת אמצע. ולאט לאט נרד בחזרה עם הנשיפה. נשלח את הידיים קדימה, ככה שאנחנו ממש באמצע בין שתי הרגליים. מעולה, תשמרו את בית החזה שלכם פתוח, את הכתפיים מגולגלות לאחור, פלקס של הרגל השמאלית שמבטא גם איזושהי יציאה החוצה דרך העקב ואיזושהי החזרה פנימה דרך הבעונות. אם יש אפשרות, אנחנו יורדות קצת יותר נמוך, אפשר על המרפקים, אפשר לשלוח את הידיים קצת יותר קדימה, וגם תנו לראש שלכם ליפול, לגלוש למטה, תרחיק כתפיים לאוזניים, ואם זה נעים, תוסיפו קצת נודות של ראש, להנהן עם הראש כמה פעמים, בתוך הראש ככה, בתוך העקיפה לפנים, הראש עושה תנודות של כן. ואנחנו לאט לאט עוצרות את התנועה הזאת, מגלגלות את הזנב ועולות חוליה אחרי חוליה, וחוזרות מכאן חזרה לעמידת 6. אז בואו נעשה את המעבר, קחו רגליים רגל אחת אחורה,
נסתדר רגע בעמידת 6, אם אתם רוצות לבדוק את האורך המדויק, אז אנחנו מניחות ישבנים על עקבים, ידיים ישרות, וזאת המדידה שלנו, אנחנו עולות ככה שהידיים ישרות בדיוק באותו מקום, ישבנים קצת מאחורי הברכיים, לא קדימה לברכיים, אז יש לנו הרבה הגנה על הגב התחתון, והגב הוא ניטרלי. עכשיו, בתוך המקום הזה, תנסו רגע לעצום עיניים ורק להרגיש את ההבדל בין צד אחד לשני. מה קורה במותן הימנית שלכם? לעומת המותן השמאלית. מה קורה בצדדים של הצוואר? איך רגל ימין מרגישה עכשיו? איך רגל שמאל מרגישה לעומתה? אנחנו לוקחות שאיפה, מתארכות מהזנב אל הקודקוד, ממש כאילו הקודקוד רוצה לדחוף את הקיר שלפנינו, ועם הנשיפה, רצפת האגן נאספת, זנב מתגלגל, בטן נאספת לגב, וכל התנועה הזאת בעצם מעגלת אותנו, ואוספת אותנו פנימה, משבללת אותנו לתוך עצמנו. עם השאיפה, חפשו את ההתארכות, את האורך האופטימלי בין הזנב לקודקוד שלכם, ועוד פעם, נשיפה, המרכז נאסף ומושך עליו את כל הקצוות, הזנב, הקודקוד, ואפשר ממש להבין חוויה גופנית, להרגיש את הידיים והרגליים גם נמשכות למרכז. אז כבר בשאיפה הבאה, תתחילו להעביר משקל לרגל השמאלית. עם הוצאת האוויר, רצפת ידיים בטן וזנב, הכל נאסף פנימה, ודרך ימין עכשיו מתרוממת ובאה לכיוון החזה. בעצם מוסיפות, מדגישות את האיסוף למרכז, ועם ההתארכות של ראש וזנב, שלחו את רגל ימין שלכם אחורה. שימו לב שהיא לא נפתחת מדי הצידה, בורחת מדי למעלה. נשיפה אנחנו שוב אוספות, בטן רצפת הגן, זנב, דרך הנצח. ושולחות, זנב אחורה, ראש קדימה, רגל לאחור, ונוסיף כבר את היד השמאלית. שלחו את יד שמאל קדימה. נשיפה ואנחנו אוספות, קודם כל הזנב, רצפת האגן, הבטן, ומשם כל הקצוות נמתחים או נמשכים לכיוון המרכז. ושאיפה שוב, נשלח יד ורגל בקבוצה. ופעם אחרונה, מתוך המרכז, הקצוות נמתחים פנימה, וכשאנחנו משחררות את המרכז, יש לקצוות את האפשרות לצאת החוצה לתנועה. קחו את הרגל הימנית שלכם עכשיו החוצה, מחוץ לגבולות המזרון, ימינה. רגל ישרה, כף הרגל דורכת, הבעונות פונות קדימה כמה שניתן. היד השמאלית נפתחת הצידה ולמעלה. אז יש פה פיתול שהוא יחסית מוגבל, ובנשיפה אנחנו נכנסות פנימה, יד שמאל מתחת ליד ימין, כתף שמאל לרצפה, פיתול. מצוין, אל הרגל. ועם השאיפה אנחנו פורסות, אז יש ממש תחושה שכל איבר רוצה לכיוון שלו. יש לכם את יד ימין לרצפה, יד שמאל, רגל שמאל לרצפה, ראש וזנב, רגל ימין ויד שמאל, כל אחת לכיוון שלה. ואז בנשיפה, איסוף שכמו מקרב את כל האיברים בחזרה, קרוב אחד אל השני, היד רוצה אל הרגל. ובפעם האחרונה, שאיפה לתוך הפיתול, נפתח. תאריכו את השדרה, תשמרו אותה ארוכה, ולנשיפה אנחנו נכנסות פנימה לפיתול הזה. נשנות על הכתף השמאלית, על הצד השמאלי של הראש. היד הימנית שלנו יכולה להתארך קדימה, כדי לעשות לנו עוד קצת מקום לפתוח שם, את המבט, את החזה, ותרחיקו את הזנב מהקודקוד ואת הקודקוד מהזנב. לאט לאט תחזירו את יד ימין, תדחפו את עצמכם משם. אנחנו עוברות לשבת מעבר לעקב השמאלי שלנו. אז רגע להסתדר שם, להניח את העקב השמאלי על יד המפסעה השמאלית. רגל ימין שלנו ישרה, ושוב זה כמו פיסוק, אם הייתי באופבישטה, ופופפתי את הברך, ככה הייתי נכנסת לאותו מנח בדיוק. אוקיי? אנחנו שולחות את יד ימין אל הרגל, היא יכולה להחזיק בבעונות, היא יכולה להחזיק בשוק, זה לא חשוב איפה. ואנחנו לוקחות שאיפה, היד השמאלית באה מעבר, ועם הנשיפה אוספות פה רגע את רצפת האגן והבטן, תראו מה האיסוף הזה עושה, איך הוא מדגיש את המשקל לאדמה, את האיזון בין עצמות הישיבה, ובשאיפה תפתחו עוד קצת את בית החזה והמבט למעלה, ובנשיפה אנחנו סוגרות ומסובבות את המותן השמאלית לכיוון האדמה, את הטבור לכיוון הירך הימנית שלנו. אז יש פה בעצם פיתול שסוגר אותנו. תשלחו את יד שמאל לכיוון רגל ימין, ובו בזמן את הגב שלכם אחורה. זה קצת מרגיש שהיד והגב נמתחים אחד הרחק מהשני. אז הגב מתעגל לאחור, זנב אסוף, בטן אסופה, יד שמאל נשלפת קדימה, עד שנרגיש את המותן, את הגב התחתון השמאלי שלנו מתארך.
עם השאיפה הבאה נפתח נעלה וניקח את יד שמאל שלנו מאחורי הגב. נשיפה, רגע נתרגל פה במרכז, ועם השאיפה יד ימין עושה סיבוב, אנחנו עולות מפה למעלה. כל הקצוות של הגוף נפרדים זה מזה, ובנשיפה האיסוף מחזיר אותם חזרה למרכז. מעולה, ושוב, האוויר נכנס ואנחנו יוצאות החוצה. משהו במרכז שמרפא מאפשר לנו את התנועה. ואז הנשיפה, האיסוף של מול הבנדה, אודיאן הבנדה, ואנחנו יורדות חזרה, מתחברות לאדמה, קצת מחברות קצוות אל האמצע, ופעם נוספת, עולות לתוך התנוחה ונשארות שם, בתוך השהייה הזאת לחפש את הנשיפה והאיסוף, שבתוך התנוחה הגדולה מחברת לנו בעצם את כל הקצוות למרכז, ולא תחושה של הנה ניתוק של האיברים זה מזה, אלא גם בתנוחות גדולות למצוא את החיבור לאמצע. לאט לאט לנו חזרה לישיבה, ישלחו את הידיים קדימה, אנחנו ממש פרונטליות, אוקיי? גם עצמות הכסל, גם עצמות הבריח, הכל מסתכל על אותו כיוון, מביאות את הידיים קדימה, אפשר לקצות האצבעות, לגלוט את כתפיים מאחור, לפתוח את בית החזה, לשמור גב ארוך, גב ארוך, ואז אם יש אפשרות נראה קצת יותר, וניתן גם לצוואר להרפות ולראש ליפול, ותוסיפו גם פה קצת תנועות של כן, כל תנודה כזאת של הראש, כל שקשוק כזה, יש לו איזושהי השפעה על הרקמה האחורית שלנו. וגלגלו זנב וחוליה אחרי חוליה אנחנו חוזרות לישיבה. לכפוף את הברך הימנית, נניח את כפות הרגליים שלנו יחד כף אל כף. אנחנו מחזיקות בקרסוליים שלנו ומעבירות את המשקל מצד לצד, קצת ככה באמת להדגיש את החוויה של ימין, את החוויה של שמאל, כל אחת בפני עצמה. ואז מתוך התנועה של מצד לצד תוסיפו גם תנועות מעגליות של הגוף מסביב לאגן. בואו לעשות לעצמכם מסאז' שגנים, לאזור הזנב, לכל הרקמות השטחיות של רצפת האגן. ואם יש קצת יותר יציבות, תנסו שאתם מתגלגלות אחורה, מנתק כפות רגליים מהרצפה. ופה אנחנו באמת יודעות שכבר המרכז שלנו צריך להיות מאוד ער כדי שזה יקרה. נחליף את הכיוון של הסיבוב אל הצד השני. אם יש בדרך, בסיבוב הזה מקומות שכואבים או לא נעימים, אז תעבדו קצת יותר לאט, אוקיי? וברגישות. לא לתוך הכאב, כמו שבטוח. אוקיי, נעצור באמצע, ואנחנו רוצות להטות את המשקל לאחור, לקחת אוויר ולהתארך. אז מהצד, אני נוטה קצת אחורה, נשארת אחורה כמקשה אחת. לאט לאט אני מנתקת את החלק של הבעונות מהרצפה, ונעזרת בידיים ומרימה את כפות הרגליים שלי באוויר, מוצאת את שיווי המשקל, תרפות הכתפיים, תנו משקל לרדת לתוך עצמות הישיבה אל האגן שלכם ימין ושמאל. ותתפסו ביד ימין ביוגי סטולה, זה 3 אצבעות, 2 אצבעות, אצבע מעורב הזאת של הידה, והעבודה, אנחנו תופסות את הבולן הגדולה של רגל ימין, אפשר גם ברגל שמאל, זה לפעמים קצת יותר קל, ובשאיפה הרגל הימנית שלנו נשלפת הצידה, יכולה להתיישר או להתיישר חלקית, ועם הנשיפה, איסוף רצפת אגן ובטן, מחזירים את הרגל חזרה אל קו האמצע. הגב ישר אותו גב בתוך הדבר הזה. שוב, רגל שמאל עכשיו נפתחת עם השאיפה, אוויר שנכנס, תנועה של התפשטות במרחב, הרגל לא חייבת להתיישר. בנשיפה אנחנו אוספות רצפת אגן ובטן ומחזירות חזרה את כף הרגל השמאלית, ועושות את זה עוד פעם אחת לכל צד. שאיפה רגל ימין, מה שתרגישו כמו הבטן שמתנפחת, כמו החזה שמתמלא, אז גם הרגל נעה החוצה בהדרגה, ואז ההתרוקנות היא זו שמביאה אותה חזרה לאמצע. ושוב בשאיפה, רגל שמאל שלנו, נפתחת בצידה, כמה שהיא יכולה, לא חייבת להתיישר עד הסוף, וחוזרת עם האיסוף בחזרה למרכז. בשאיפה הבאה, שתי הרגליים, מתנתקות אחת מהשנייה, אנחנו יכולות רגע לעצור פה בדרך, להוציא אוויר ולחפש את האיסוף אל האמצע, רצפת אגן ובטן, ערות, ומתוך החוויה של מרכז ער, אנחנו יכולות גם לשחרר את המרכז, לאפשר תנועה החוצה, וגם בתנועה החוצה לשמור חיבור חזרה על האמצע. אז גם שהרגליים שלי בפיסוק מאוד מאוד גדול, הן תמיד בסוף מחוברות למרכז. אז כל נשיפה אני מזכירה לעצמי את העניין הזה. ועם הנשיפה הבאה אנחנו גם נשתמש בה כדי לאט לאט. לסגור את כפות הרגליים, כף אל כף, להניח אותן חזרה על המזרון,
להזדקף מעל האגן, ואז לבוא קדימה כמה שאפשר. בלי למשוך או לדחוף בכוח, רק רגל מגע קצת לפנים, שחררו את הנפסעות שלכם, שחררו את הגב התחתון, וקחו את הבטן. נראה עם הנשיפה נעלה חוליה אחר החוליה. אנחנו מעמידות את כפות הרגליים שלנו על המזרון, ורוצות לעלות מפה לעמידה, אז אנחנו נתמוך בעצמנו עם הידיים, נרים את המשקל קדימה, ידיים אל הרצפה, ועם השאיפה לאוטנאסנה של חוט האגן אחורה, רגליים ברוחב של הגן, אתם יכולות רגע להסתדר פה ולארגן אותם במדויק, ובנשיפה לשחרר את הגוף כמה שהוא יכול, בלי לדחוף או למשוך בכוח לשום כיוון. תישארו רגע במקום הזה, ותשחקו למרכז הכובד, תקחו את המשקל שלכם קצת קדימה לכריות, וקצת אחורה אל העקבים, הלוך וחזור, הלוך וחזור. יופי, ובפעם הבאה שאתם לוקחות את המשקל אחורה אל העקבים, גלגלו את הזנב פנימה, הברכיים קצת כפופות, ואנחנו לא חוליה אחר חוליה דרך גב עגול. בדרך, תרחסו את הבטן, תאספו את קרקעית האגן, תאספו את הבטן, ותראו כמה זה תומך בהתרוממות שלכם לעמידה. אתם רוצות רגע לסדר את הזווית של הצילום, תעצרו רגע ותסדרו שאני אוכל לראות אתכם טוב יותר, אנחנו נעשות קצת ברכות לשמש ותנוחות עמידה. אוקיי. אז אנחנו עומדות בחלק הקדמי של המזרון עם רגליים ברוחב הגן. רגל ימין שלנו תומכת בצד הימני של הגוף, בצד הימני של האגן, בצד הימני של הגב, אותו דבר רגל שמאל. כל רגל בנפרד, אבל שתיהן בסוף עובדות ביחד, בתוך איזשהו חיבור של אמצע. אנחנו מניחות את כפות הידיים שלנו מול הלב, כף אל כף, ורק עוצמות את העיניים. להפנות את הקשב אל החיבור הזה בין ימין ושמאל, המפגש בין כפות הידיים, בקצות האצבעות, בשורשי כף היד. מפגש שממש ממחיש לנו איפה ממוקם המרכז. בפלג התחתון של הגוף נשים לב שכפות הרגליים כל אחת עומדת בפני עצמה. הרגליים עומדות כל אחת בפני עצמה. אבל בסופו של דבר הן מתחברות אחת אל השנייה באזור קרקעית האגן, בקצה של הירך הפנימית. ואפשר ממש להרגיש את התפצלות הכוחות של השדרה, של המרכז שלנו, באזור קרקעית האגן אל תוך הרגליים. כאילו הרגליים הם סוג של מזלג של קו האמצע. קו אמצע שהתפצל לשניים. עם הנשיפה, שחררו את הזרועות למטה, נפתח את העיניים, אנחנו לוקחות אוויר, הידיים מתרוממות לגובה הכתפיים, אנחנו מקפלות את המרפקים לצדדים, ומשלבות את האצבעות של הידיים מאחורי הראש. עכשיו תיקחו את המרפקים קצת קדימה, לזוויות של העיניים, שתראו אותם בקלות. ועם השאיפה אנחנו נתארך מעלה, זה כאילו הקודקוד רוצה לדחוף את התקרה לכיוון השמיים, ועם הנשיפה אנחנו נאסוף רצפת ידיים בבטן ונרים את העקבים שלנו באוויר, נעלה לכריות כפות הרגליים, ונשאר ארוכות. שימו לב שאין הקשתה חזקה של הגב, שאתם לא נשארות יותר מדי קדימה או אחורה, והמרפקים קצת קדמיים לראש, ככה שאנחנו באמת שומרות את האגב העליון שלנו פתוח ולא מכווץ. לוקחות בשאיפה, ועם הנשיפה תדמיינו שיש כרית או כדור קטן קובייה בין הירכיים, אתן מחבקות אותן. שתי הירכיים חושבות על האמצע, הן לא נפגשות, אבל הן מפעילות את הירך הפנימית. בשאיפה תשחררו את זה ותנסו להתארך עוד קצת למעלה, להרגיש את הציר המרכזי שלכם צומח, מבין הרגליים עד הציר המרכזי, ובנשיפה שוב תדגישו ירכיים פנימיות אחת אל השנייה. לחזק את הקו המרכזי ואת החיבור בין הרגליים. אז עוד שאיפה אחת להתארך, ובנשיפה תורידו את העקבים, תורידו את הידיים אל צידי הגוף שלכם, חוזרות לתדאסנה, וכל שאיפה, ועם הנשיפה אנחנו גם נכפוף את הברכיים ונתכופף עם האגן שלנו אחורה לכיוון של אוטקטאסנה. ושימו לב שעם האגן שלכם קדמי, יש הרבה לחץ על פיקות הברכיים, אז אנחנו מטות את האגן לאחור, גם אם זה אומר שהוא קצת יותר נכון. ולוקחות בשאיפה כשהידיים מפרסות ל-V-shape, פלקס בכפות הידיים. עם הנשיפה אנחנו הופכות את כפות הידיים, כביל כף היד לתקרה, גוף אל הרגליים, קצות אצבעות הידיים לכיוון האגודלים. עובדות על הקצוות.
ומכפות הרגליים תדחפו את עצמכם לתוך אוטנאסנה. הידיים ב-V-shape flex לכפות הידיים. שוב. מין התפרסות לכל הכיוונים, ובנשיפה אנחנו מתקבצות לתוך עצמנו, משתבלות, עושות אצבעות הידיים לאגודלים, ידיים מאחורי הרגליים, ועושות את זה פעם נוספת. שאיפה, כופפו את הברכיים, רגליים אל האדמה, ידיים אל השמיים, פלקס בכפות הידיים, ועם הנשיפה בואו שוב לאוטנאסנה. נשיפה, התכנסות. שאיפה הבאה, אנחנו עולות כל הדרך. דרך ברכיים כפופות תעלו לאורדווה-סטאסנה. תאריכו את הזרועות, תאריכו את הברכיים, בית חזה נפתח, ועם הנשיפה אנחנו יורדות כל הדרך עד למטה, לאוטנאסנה, ממשיכות מכאן לברכה לשם. שחררו צוואר וראש, ועם השאיפה בית החזה יפתח קדימה, שדרה מתארכת, הלב נפתח, ועם הנשיפה אנחנו מניחות את הידיים, צועדות ומנטרות אחורה לקורה. הגוף שוכב באוויר, מקביל אל האדמה. אנחנו לוקחות אוויר פה, ועם איסוף של רצפת הידיים ובטן יורדות לאן שמתאים. ברכיים חזה בסנטרות של טורנגה או גוף ששוכב על המזרון, טורנגה מדהים, ומהרגליים תתחילו לנוע קדימה ותרגישו את ההתפשטות והמרחב, התארכות, התרחבות של הלב, ועם הנשיפה איסוף של רצפת הידיים ובטן באופן אקטיבי, שכמו אוסף אותי אל תוך עצמי, בכלב פה למטה. אנחנו 5 נשימות בתוך הכלב, ראש כבד בין הזרועות, נכון נשיפה, שחררו עוד קצת את בסיס הגולגולת והצוואר, תנו לעקבים להישמט לכיוון האדמה, ועם כל שאיפה תרגישו את עצמות הישיבה שלכם שואפות למעלה, מכיוון השמיים, אחורה ולמעלה. שאיפה נוספת, אנחנו רוצות לנשום כמו מהמרכז אל הקצוות, כמו קרן לייזר. שאיפה שיוצאת כמו מהבטן, אל קצות כפות הידיים, מהבעונות של הרגליים, אל עצמות הישיבה, ונשיפה שאוספת בחזרה את הקצוות אל המרכז, אנרגטית, בתוך התנוחה הזאת. עם השאיפה הבאה, תנו לעקבים שלכם להתרומם גבוה, כופפו מעט את שתי הברכיים, ואנחנו עוברות קדימה בניטור או הליכה עם הנשיפה. איסוף אל תוך עצמנו. חצי אוטנאסנה בשאיפה, בית חזה נפתח, שדרה מתארכת, מבט לפנים, כתפיים רחבות, נשיפה תעמיקו עוד לתוך אוטנאסנה. התרוקנות שמאפשרת לנו עוד השתבללות פנימה. יופי, ועם השאיפה אנחנו צומחות, הרגליים מתנדקות לאדמה, ידיים מפרסות לצדדים, ראש וזנב מתרחקים אחד מהשני. כל הקצוות עובדים כל אחד לכיוון שלו, או כל קצה לכיוון שלו. בשאיפה תאספו את הידיים למרכז הלב, אספו בטן, רצפת ידיים, שימו לב להתארגנות בין הירכיים, איזושהי חוויה של התקבצות כזאת בין הרגליים, ועוד פעם פריסה לכל הכיוונים, זה ממש כאילו הרגליים דוחפות את הרצפה, הקודקוד והזנב מתארחים, הידיים מפרסות בחלל, ועם הנשיפה אנחנו לוקחות את כל הקצוות פנימה, לתוך אוטנאסנה מלאה, ראש כבד. עם השאיפה הרגליים אל האדמה, זנב אחורה ראש לפנים, כתפיים רחבות, נשיפה מניחות ידיים, צועדות או מנטרות אחורה לקורה. זה קורה בנשיפה במקום שאנחנו צריכות את התמיכה של רצפת האגן והבטן. ולוקחות פה שאיפה אחת אקסטרה, להתארך, להתרחב למרות הקושי, ובנשיפה יורדות לאן שמתאים, אשטנגה למזכר, ברכיים כזה בסנטר, עוד שטורנגה או לשכב על הבטן, ועם השאיפה ננוע בחלל, נתפשט לאורך, לרוחב, נתפוס מקום. ואז בנשיפה נאסוף את הזנב והבטן ונעלה משם לכלב פה למטה. נסתדר רגע עם רגליים ברוחב הגן, ידיים ברוחב כתפיים, ראש כבד. בכל נשיפה אנחנו יכולות להרפות משהו, ויחד עם זה גם להתכנס לתוך עצמנו. לשחרר קצת את הבחוץ, להדגיש את הבפנים. ובכל שאיפה לצאת מהבפנים החוצה לקצוות, ואולי אפשר גם להרגיש את זה אפילו בגב שלנו, בשכבה החיצונית של האור. שתי נשימות נוספות, תחשבו על מין קרן לייזר כזאת שנפרסת עם השאיפה לכל הקצוות שלה, מתפשטת במרחב, ובנשיפה נאספת בחזרה לתוך המקור של עצמה. ובשאיפה הבאה תרימו את העקבים גבוה, כופפו קצת את שתי הברכיים, ואנחנו צועדות ומנטרות קדימה. החלק הקדמי של המזרון, עוד שאיפה לחצי אוטנאסנה, ונשיפה לאוטנאסנה מלאה. נתפרס לכל הכיוונים, רגליים לאדמה, ידיים לצדדים, ראש וזנב, נעלה אורדווה-סטאסנה, חזרה לטדאסנה,
ועוד סיבוב אחד כזה, ניקח אוויר, ממש נרגיש עם הרגליים משתרשות אל האדמה, וזה נותן את הפולס, לפרוס ידיים, להאריך שדרה, ואז נראה את כל הדרך עד למטה, אוטנסנה, שחררו את כל הגוף לכיוון האדמה, נקרא לראות, תרפו ראש בצוואר, ואז קחו שאיפה ותרגישו הרגליים אל האדמה, החזה מתרחב, מבט קדימה, ראש וזנב מתרחקים זה מזה, בשאיפה אנחנו מניחות את הידיים, צועדות ומנטרות אחורה לקורה, גוף שוכב באוויר. שאיפה אחת שם, תרחיבו את הלב הקדמי, תרחיבו בין השכמות שלכם, ונשיפה רדו לאן שמתאים, שטוריים והברכיים חזה וסנטר, אל המזרון. ותתפשטו במרחב עם השאיפה, מהרגליים אל הלב שנפתח, ראש רחוק מזנב, ועם הנשיפה אנחנו אוספות את הזנב פנימה, אוספות את הבטן, וכמו מתאספות לתוך עצמנו אל כלב פונה מטה. משהו נורא ככה מתכנס בכלב, גם האוריינטציה של המבט. וחפשו עוד מקומות יצירתיים לנשום עליהם בתוך הכלב, להרגיש את השאיפה מרחיבה את העצם, מרחיבה את הגב, את הירכיים האחוריות, את השטח של כף היד שלכם כנגד המזרון, ואז בכל נשיפה תרגישו את האיסוף הזה של המרכז, משהו שמחבר קצוות לאמצע, משייך את האיברים אל הגוף, את כל האיברים לגוף אחד. עם השאיפה הבאה, הרגל הימני שלנו תתרומם באוויר, נשאיר אותה בגובה של הגן. בנשיפה אנחנו אוספות רצפת הגן בבטן, במין חוויה ששומרת את הגב שלנו ארוך, בלי להקשיב את הגב התחתון, ולוקחות עוד שאיפה ומרימות את רגל ימין עוד יותר גבוה, למעלה לכיוון השמיים, ופותחות את הטבור ימינה. הטבור פונה ימינה, מבט מתחת לבית שכי ימין, ידיים עמוק לתוך האדמה, רגל שמאל לאדמה, רגל ימין גבוה למעלה, וזה יכול לקרות גם בעמידת שש, הברך השמאלית לרצפה, זה קצת יותר קל. עם הנשיפה שלחו את הרגל הימנית כל הדרך קדימה בין הידיים. אם צריך עזרה, עם היד תביאו אותה בין הידיים שלכם. תורידו את העקב השמאלי שלכם פנימה, עקב אחורי לרצפה, ואנחנו לא מפה לווירה בדרסנה 2. היד השמאלית עושה לי שבשבת לאחור, יד ימין שלנו נפתחת קדימה. מצוין. לוקחות פה שאיפה ופורסות, ידיים, רגליים, ראש וזנב. זה קל, בנשיפה אוספות בחזרה. ברך ימין מתיישרת, כפות ידיים אל הלב, רצפת הגן ובטן נאספות, ובשאיפה אנחנו מתפרסות לכל הכיוונים, יוצאות החוצה מהמרכז. ידיים, ברך ימין מתכופפת, רגליים, כל אחת המקום שלה, ושאיפה אוספות חזרה. הכל על המרכז. מצוין, שוב, לוקחות שאיפה, ושתי הידיים נפתחות, ברך ימין מתכופפת, רגל שמאל נפתרשת אל האדמה, ולשאיפה אוספות חזרה אל המרכז. פעם הבאה, שאיפה עד הקצוות, תרגישו את כפות הידיים עובדות, נסובב את פנים כף היד לכיוון השמיים, ונעשה פלקס של כפות הידיים והאצבעות פונות לכיוון הרצפה. קחו שתי נשימות במקום הזה, מבט על שורש כף יד ימין, שתי כתפיים בתוך הגב, שכמות רחבות. עם השאיפה הבאה, הרימו את העקב הימני באוויר, ובנשיפה נוריד את העקב, נוריד את הידיים וניישר את הברך הימנית שלנו. נקרב קצת את הרגל השמאלית על רגל ימין, ונסובב את הבעונות של רגל שמאל פנימה, ככה שאנחנו פונות עכשיו על רגל ימין שלנו. אנחנו בעצם פרונטליות אל החלק הקדמי של המזרון. מעולה. הידיים עומדות לצידי הגוף, ועם השאיפה הברך ימין תתכופף, והידיים מתרוממות ל-V-shape. פלקס של כפות הידיים. עם הנשיפה אנחנו שומרות את הברך הימנית כפופה, ידיים באות מאחורי הגב, אצבעות לכיוון הגודלים, ואנחנו משעינות בטן, צלעות על הירך, אבל תסובבו את הטבור ימינה. בשאיפה נעלה בחזרה למעלה. אפשר להוסיף אישור לרגע של הרגל הימנית, פלקס של הידיים, V-shape. עם הנשיפה כופפו את הברך, רגעו קדימה, ידיים באות מאחורי הגב, כאילו רוצות לגעת בשמיים, קצות האצבעות לגודלים. בואו נעשה את זה שוב, שאיפה ונעלה. אפשר שנייה ליישר את ברך ימין, לתת המנוחה, פלקס של הרגל, מבט, ונשיפה. כופפו את הברך ונרד קדימה. אצבעות לגודלים. בשאיפה, שלחו את הידיים קדימה אל הרצפה. נשיפה, חפשו את האיסוף של הקצוות על המרכז. שימו לב, הידיים רחוקות קדימה, רגל שמאל מאחור, ברך ימין, כפופה רגל ימין לתוך האדמה. בתוך כל הכיוונים האלה, הכל בסוף מתחבר אל האמצע. תנסו לחוות את זה בגוף, ואז לאט לאט להעביר את המשקל לפנים, לנסות ולנתק את הרגל השמאלית, ובשאיפה אחת לפתוח את יד שמאל למעלה.
רגל שמאל אחורה, קודקוד הראש קדימה, יד ורגל ימין האדמה, ועם הנשיפה לרגע להוריד בחזרה למטה. רגל שמאל פוגשת שנייה את המזרון, יד שמאל יורדת, ובשאיפה אחת, ממש נרגיש של קרן הלייזר, זו פורסת את הגוף לכל הכיוונים. ואופ, אני בארבע צ'נדראסנה, וחוזרת בחזרה עם הנשיפה. אוספת קצוות למרכז, קצת מקטינה את הטווחים, פעם אחרונה, אנחנו עולות ונשארות שם שני נשימות. שאיפה, יד נפרסת, רגל לאחור, קודקוד וזנב, נשארות נשיפה, תחפשו את החוויה של האמצע, את החיבור של הקצוות למרכז. ועוד נשימה אחת, ואיסוף אל המרכז, שאיפה אחרונה, ועם הנשיפה לאט לאט מורידות את היד, מורידות את הרגל, שולחות את רגל שמאל אחורה בערך למזרון, ברך ימין לצידה, וידיים על הרצפה, ואנחנו לוקחות תנועות קטנות של המרכז. כאילו הזנב מצייר מעגלים בחלל של החדר, תרגישו את האזור שמתחת לטבור, אותה בטן תחתונה שהיא במרכז שלנו, חלק ממרכז הכובד. תניעו את האדם קצת לכיוון ההפוך, רוצים לשחרר שם מבפנים, ולאט לאט לתנוחת העוגה, ניקח נשדנים לעקבים, ידיים יכולות להיות אחורה לצד כפות הרגליים, יכולות להיות קדימה, כמו כרית גבוהה, מוגבעת, לגרוף על אגרוף, או פשוט כריות שטוחות של כפות ידיים. בתוך המנוחה הזאת של העובר, תנסו ממש לחוות. בכל שאיפה זה חוויית התרחבות של תאים, ממש ברמה התאית שלכם, תרגישו איך כל תא ותא בגוף מתרחב ומתכנס עם כל נשיפה. שאיפה הבאה, נשלח ידיים קדימה ואנחנו עולות לעמידת 6. עם הנשיפה, זנב ובטן רצפת הגב נאספות, ואנחנו רוצות להתעגל פנימה. רק לקמר את הגב, ואז לפרוס אותו ארוך בשאיפה. ושוב, לתרגל את האיסוף של המרכז, ואיך המרכז משפיע על הקצוות. איך תנועה באמצע מהדהדת. ובשאיפה שוב לפרוס. הפעם עם הנשיפה נגלגל את הבעונות, נעלה לכלב פונה מטה. נסדר לנו לרגע בתוך הכלב, נשים לב לפרופורציות, רגליים ברוחב של הגן, כפות ידיים ברוחב כתפיים בראש כבד. כל שאיפה מייצרת איזו תחושה של התרחבות, כל תא ותא מתרחב, נפרס, תופס את המקום שלו בחלל, ובנשיפה כל תא ותא מתכנס חזרה לתוך עצמו. בשאיפה הבאה, הרגל השמאלית מתרומם לגובה של אגן, פלקס של כף הרגל, תשאירו את העגלים עוד מאוזנים, תחפשו בנשיפה את החוויה הזאת של האיסוף ברצפת האגן והבטן, זה הרבה יותר קל בתוך הכלב, כי זה פשוט גלישה של השרירים למטה. ובשאיפה הבאה, רגל שמאל תתרומם גבוה יותר, והיא גם תפתח את האגן שלנו הצידה, הטבור פונה שמאלה, תחפשו שם את האיסוף הזה של רצפת האגן והבטן, את החיבור למרכז. ולא רגל שמתנתקת מהגוף, או ממש יוצרת חוויה של שקיעה לתוך החוליות, חיסה לתוך החוליות של הגב התחתון. עוד שאיפה אחת התפרסו לכל הכיוונים של האסנה הזאת, רגל, ידיים, רגל שעולה, נשיפה, תשלחו את הרגל השמאלית קדימה, כל הדרך בין הידיים אם אתן צריכות, עם הידיים, מיד תביאו אותו קדימה, תורידו את עקב ימין שלכם אל הרצפה, ל-90 מעלות, ושימו לב שהעקב שמאל בקשת של רגל ימין על קו אחד. אנחנו עולות בתנועה מעגלית של היד לתוך וירבהדרסנה 2. מתארגנות רגע, ואם אתן צריכות רגע מלמעלה להסתכל ולדייק את המנח של הרגליים, נעשה את זה. ניקח שאיפה לכל הכיוונים של התנוחה, ראש למעלה, זנב למטה, ידיים, רגליים, ועם הנשיפה אנחנו אוספות את כל הקצוות האלה אל האמצע. כמו מחבקות מרכז, ולוקחות שוב שאיפה ומתפרסות לצדדים, נשימה בקצוות עד הציפורניים, נשיפה חוזרת חזרה לקו האמצע, אל נקודות האמצע שם, באזור האגן. ושוב, התפרסות במרחב, שאיפה, חזרה נשיפה. ואחרי שאנחנו ממש ממחישות את זה עם התנועה של הגוף, גם בתוך אסנה סטטית,
לוקחות שאיפה, פורסות את הידיים ונשארות בתנוחה הזאת. כל פעם בנשיפה תרגישו את האיסוף הזה באזור המרכז, שגם כשהידיים שלכם שלוחות החוצה, הן מרגישות משויכות יותר, מחוברות יותר על האמצע עם כל נשיפה. נסובב עכשיו את פנים כף היד שלנו למעלה, פלקס של כפות הידיים, מבט על היד השמאלית, כתפיים רחבות, ובשאיפה הבאה, גם העקב השמאלי שלנו עולה למעלה. עם הנשיפה, תניחו את העקב בחזרה, צמצמו מרחק בין הרגליים, אנחנו מקטינות את הפיסוק האורכי, מפנות את האגן שלנו שמאלה אל הרגל, ובור פונה אל הרגל השמאלית, ידיים יורדות, סדרו רגע את המנח של הרגל, ועם השאיפה, רגל שמאל מתכופפת, ידיים עולות ל-V-shape, פלקס בכפות הידיים, ועם הנשיפה אנחנו יורדות קדימה, ברך נשארת כפופה, הידיים מטפסות מאחורי הגב לכיוון השמיים, וקצות האצבעות לכיוון הגדלים. סובבו את הבורות שמאלה, ואז נעלה. שאיפה, אפשר ליישר את הדרך הקדמית, פלקס של כפות הידיים, מבט, קודקוד בזנב, ונשיפה, כאילו הכל נאסף פנימה. ידיים עולות מעל, קצות האצבעות והגדלים סוגרות מעגל, ושוב, עבודה על הקצוות, פתיחה, התפשטות במרחב, פלקס של הידיים, ועם הנשיפה. גם קצות האצבעות של הידיים מסמנות לנו את הסגירה המעגלית הזאת, את ההתכנסות פנימה. אז פעם הבאה נוריד את הידיים למטה, נשלח את הידיים רחוק קדימה, ניקח צעד לאחור של הידיים, נזוז עם זה, אבל הידיים זזות קדימה, ויש איזו תנועה החוצה בהכנה הזאת, יש לי רגל שנשלחת אחורה, יש ידיים שנשלחות קדימה, ראש וזנב, אנחנו לאט לאט מעבירות את המשקל על רגל שמאל, ובלי לחשוב יותר מדי, פשוט נשמות את התנועה, להתפרס לכל הכיוונים, להרים יד ימין, רגל ימין באוויר, ובנשיפה נוריד בחזרה, אפשר גם לקפוף את הברך השמאלית לרגע, לתת שנייה מנוחה לגב, ועוד פעם, לנשום ולפתוח, לשאוף את התנועה. מהמרכז לקצוות וחזרה, מהקצוות למרכז נשיפה. פעם הבאה אנחנו פותחות ונשארות, ארבע צ'נדרסנה שני נשימות, שאיפה, וגם בתוכה הסטטית יש לי נשיפה שמחברת את הקצוות אל האמצע, אולי עוזרת לי להתייצב עוד נשימה אחת, אפשר להישאר עם הברך השמאלית כפופה, זה נותן לנו קצת יותר הקלה שמקרב את הרצפה אלינו, ובנשיפה הבאה נוריד יד, נוריד רגל, נשלח את רגל ימין שלנו אחורה, נניח את הברך ונקרב את רגל שמאל אליה, ושוב ניקח מנוחה בעובר, ידיים איפה שנוח, מצד הרגליים, מתחת למצח, גבוהות נמוכות. נסו להרגיש את הפעימה הזאת של הנשימה, במיוחד בתנוחה כל כך קומפקטית כמו העובר, שאפשר באמת להדגיש את הקומפקטיות שלה עם כל נשיפה, אבל בכל שאיפה באמת להרגיש שם את ההתרחבות של התאים. אפשר להרגיש את זה בגב, בעורף, בקצות האצבעות של הידיים אפילו. לאט, עם הנשיפה, גלגלות הזנב, חוליה אחרי חוליה, אנחנו מתיישבות על העקבים. וג'ראסנה. לוקחות פה שאיפה כשהידיים מתרוממות לצידי האוזניים, בית חזה פתוח, זנב ארוך רחוק מהראש. ועם הנשיפה, רגע לעובר, אבל רק בשביל לקחת משם תנופה, אנחנו נראות נמוך ועמוק פנימה, ובשאיפה הבאה ניתן לרגליים לדחוף לרצפה ונעלה כל הדרך למעלה. כל הדרך על הברכיים. בית חזה נפתח, ונשיפה אנחנו חוזרות חזרה. לתוך העובר, רק ביקור קצר, לקחת תנופה משם ולעלות. שאיפה. לפתוח עוד את הלב, להרחיב ידיים ובנשיפה. שוב לרדת אחורה. שאיפה. ועם הנשיפה, קחו את הידיים שלכם בסיבוב לאחור, תניחו אותן על אזור העצה או הירכיים האחוריות או העקבים. אוקיי? כל אחת יודעת איפה מתאים לה היום להיות עם התנוחה הזאת של אוסטרסנה. ותחפשו פה בשאיפה איזושהי תחושה של התרחבות של בית חזה, כתפיים שמתגלגלות אחורה, מבט שעולה, אבל אז תמצאו את האיסוף של רצפת האגן והבטן. אוקיי? את החוויה הזאת שהמרכז אסוף, שהמרכז מחבר אליו את הקצוות, שזה לא קצוות שמתנתקים מהמרכז.
ואם יש אפשרות, תרחיבו את הידיים עוד לצדדים, תראו שזה לא עמוס בגב התחתון, שעדיין יש חיבור למול הבנדה, לאודיאן הבנדה, ואם אתם רוצות, תשלחו את הידיים קצת יותר נמוך מאיפה שהיו רואים קודם. רק תבדקו שהאיכויות מתקיימות, יש פה גם שאיפה, ויש פה גם נשיפה, יש פה גם התפשטות במרחב, פתיחה נהדרת של הלב, של אזור הבטן, אבל גם איזשהו איסוף של המרכז, שנראה על גב שהוא מרוסן יותר, גב תחתון. ובשאיפה הבאה, אנחנו נדחף את המשקל אחורה, נדפוף מעט את המרפקים ונדחף את עצמנו חזרה קדימה, שיהיה לנו מאמץ ליציאה מהתנוחה. תניחו את הידיים קדימה אל המזרון, אנחנו לוקחות את זה לפאפי פוז. אצבעות פרוסות, אנחנו שולחות את הידיים אחורה ולמעלה, המצח לרצפה, ואוספות את הצלעות שלנו פנימה, צלעות פנימה, בטן הסופה. בעיקר אנחנו מחפשות להאריך פה את הגן התחתון. במקום שכנראה בכל זאת מתכווץ לנו קצת בתנוחה הקודמת. להשוויץ עוד את עצמות הישיבה אחורה ולמעלה. לאסוף עוד את הבטן ואת הצלעות המרחפות כמו מכוך. ולהרגיש את כל הרצועות והרקמות והיריעה הזאת של הגב. הכל מתארך מהידיים אל האגן. יופי, מכאן לאט לאט אנחנו עוברות לישיבה. קחו את הישבנים אל העקבים, נתרומם לישיבה על העקבים ונטה את האגן שלנו ימינה. אז אנחנו עושות עוד איזשהו סיקוונס על הרצפה. נטות את האגן ימינה שלכם, רגליים לשמאל. לוקחות את הרגל הימנית קצת יותר קדימה, שאפשר יהיה לראות את כף הרגל, ואנחנו לוקחות את היד השמאלית, לתפוס את השוק השמאלית, ובמקום ליפול על הישבן הימנית, תעבירו עוד קצת משקל שמאלה, במרכז שלכם, תאזנו את עצמכם. היד הימנית עולה, ובאה מעבר לראש. ניקח את זה למתיחה צידית, תראו שהטבור לא נופל למטה, הטבור שמסתכל ממש קדימה. עם הנשיפה אנחנו מורידות יד, מזדקפות בשאיפה ושולחות את היד השמאלית מאחורי הגב, ובכל הוצאה של אוויר, איסוף של רצפת אגן בבטן, שממש עוזר לי להעמיק את הפיתול. כאילו משהו באיסוף של רצפת האגן מסובב את הבסיס של השדרה שלי קצת יותר שמאלה. אני כאילו קורצת את רצפת האגן שלי שמאלה, ומתחילה את הפיתול הספירלי הזה במרכז הגוף, מסביב לשדרה, ממש ממש מלמטה. עם השאיפה נשחרר, נסובב את הטבור לימין, אל הרגל הכפופה הקדמית, וממש נרד עם הבטן אל הטבור, נשען עם המרפקים אל הרצפה, ניתן לראש ליפול, אתן יכולות גם לתמוך עם הידיים במצח, זו חוויה נהדרת של שחרור המוח הקדמי שלנו. וקצת לנוע עם זה מצד לצד, לתת לאזור שמתחת לטבור, להניע את הגוף. תנועה שמתחת לטבור תמיד תעדבד במעלה השגרה, עד הראש, עד כפות הידיים. ותעדבד גם במורד הרגליים שלנו, עד לקצה. נקטין את התנועה עד שהיא דועכת. ובמקום הזה אנחנו ניקח 3 מחזורים של ברמה פרניאמה, אנחנו פשוט מהמהמות עם כל נשיפה. מוציאות אוויר בהמהום, יכול להיות בטון שלכם, בקצב הנשימה שלכם, ובלי מאמץ. לקחת אוויר. עד סוף הנשיפה, ושוב שאיפה. האחרונה. לקחת עוד כמה רגעים, לתת לוויברציה של הצליל, עוד להדהד בתאים של הגוף, בחלל של החלון. לאט לאט נעלה. נעביר את הרגליים לכיוון השני.
שמאל תבוא קדימה, ימין לאחור. שימו לב שהאזור של המרכז בתנוחות מהסוג הזה הוא קצת באוף-סייד, הוא קצת יוצא מהאיזון, אנחנו ממש בעדינות כמו מגלגלות משקולת מצד שמאל לצד ימין, זאת לאגן הימני שלנו להיות כבד, מחזיקות ביד ימין את השוק, ושולחות את יד שמאל מעל הראש, שאיפה. הטבור עדיין פונה קדימה ולא נסגר לכיוון הרגל. כל נשימה אפשר להרגיש את ההתארכות של הזרוע, את הפתיחה של המותן. כל נשיפה זה חוויה של חיבוריות של קצוות למרכז. ובנשיפה הבאה אנחנו מורידות את היד, מזדקפות, יד נגדית לרגל, ימין שתבוא מאחורי הגב, ובכל הוצאת אוויר, איסוף של רצפת האגן והבטן עם קריצה שקרקעית אגן ימינה. נתחול של הפיתול מבסיס השדרה שלנו. אם ההנחיה הזאת עובדת לכם, אם בכלל הגוף מגיב מבחינה גופנית להנחיה המשונה הזאת, אולי זה גם מרגיש אחרת בין צד אחד לשני. לאט, נשחרר את זה, נסתובב עם הטבור אל הרגל השמאלית, נרד עם הידיים מצד הרגל, ממש נשעין שם את כל העדרים הפנימיים של האגן, של הבטן, צלעות. שוב אפשר להרים את הידיים לכיוון המצח, או להוריד את המצח אל הידיים, מה שיותר נעים, אל תדחפו את הראש בכוח למטה אבל. וקצת לזוז עם זה מצד לצד, להתחיל את התנועה מתחת לטבור, באזור הזה של הבטן התחתונה, ולראות איך זה משפיע שם על האגר התחתון, על האגן, וממש עד לקצוות של ראש, ידיים, רגליים. אפשר להתנסות בתנועות קטנות ומהירות יותר, תנועות איטיות יותר, רק נדלות מצד לצד, מעגלים. ולאט לאט נעצור את התנועה, וגם כאן ניקח 3 מחזורים של ברמה פרניאמה, הרבה אוויר פנימה, והמהום בנשיפה. אנחנו גם מנצלות את ההזדמנות לשאוף למקומות שמרגישים סגורים, מקובצים. ניסים לרווח מבפנים. ולאט לאט מכאן נסתכל חצי הדרך. נביא את הרגליים קדימה. ידיים מאחורינו, וכל בתחילת התרגול, נצייר מעגלים מסביב לאגן, אבל בעצם תנועה שמתחילה הרבה יותר מלמטה מהמרכז של הבטן התחתונה שלנו, מתחת לטבור. צד שני, שימו לב לתנועה עכשיו, כמה תנועתיות יש באזור הזה, אולי תקיעות חדשה, אולי תקיעות שהייתה בהתחלה והשתחררה. רק תנסו לזהות. ואז תגלגלו את הגב שלכם אחורה, תעברו לשכב על הגב, ישרו רגליים קדימה, ואנחנו נעשה ברגליים מין תנועה כזאת של פלקס ופוינט, אבל מאוד מאוד מהירה. בעצם נרגיש איך מקצה אחד, אנחנו מפעילות עד הקצה השני, אבל תעשו את זה בשכיבה על הגב, זה יהיה לכם הרבה יותר ברור. בדיוק. תמשיכו לעבוד עם העקבים לתוך הרצפה, פלקס מפוינט ברגליים, מהתנועה שכפו את הרגליים, תרגישו איך זה בעצם מרכיב לכם את האזור של האגן, את הבסיס של השדרה, ואת כל השדרה עד הקודקוד, ואנחנו יכולות להרגיש שם תנועה גם בכתפיים. נראה, זה הרבה יותר מהר עם הפלקס והפוינט של הרגליים. הרגליים ישרות, וזה רק מהקרסוליים, וזה קצת מרגיש כאילו המגע של העקבים מנסה להזיז את המזרון. כאילו העקבים מנסים להזיז את המזרון קדימה ואחורה.
אבל המזרון לא זז, ומה שזז זה הגוף שלנו, קדימה ואחורה, במעלה הגוף. אוקיי, ואז שחררו את זה, תנו לכפות הרגליים ליפול. תביאו את כפות הידיים כף אל כף, שתשפו אותן, תפתחו אותן זו בזו, וככה כמו שאתם בשכיבה, תניחו את שורשי כף היד על העצמות לחיים, ואת האצבעות לכיוון קו השיער, מרפקים למעלה. מרגיש את המגע של הקצוות בקצוות, קצוות האצבעות, במעטפת החיצונית של הגולגולת של הפנים. נשאיר עיניים עצומות ונשלח את כפות הידיים אל הבטן התחתונה. הגודלים במגע על הטבור. אצבעות מורות במגע על עצמות הערווה, מודרה של האדמה, שמחברת אותנו אל הסנטר, אל המרכז, אל הרחם. בשאיפה הבאה, נשחרר את הידיים אל צידי הגוף, גב כף היד אל הרצפה, שוואסנה. מרגיש את הנשימה הזאת גם ממשיכה אל כפות הרגליים, ממשיכה אל הקודקוד של הראש, וכל פעם בנשיפה תרגישו את השקיעה הנעימה הזאת של הבטן התחתונה מתחת לטבור ולכיוון הגב. וקצת יישאר עם החוויה הזאת בתוך השוואסנה, או לפחות תחילתה של שוואסנה, ונרגיש איך כל שאיפה מייצרת אצלנו איזושהי תחושה של התפשטות במרחב, רוחב, אורך, עומק, וכל נשיפה יוצרת חיבוריות של קצוות לאמצע, ואנחנו הרבה יותר מרוכזות, פיזית ונפשית. בהדרגה אנחנו משחררות גם מהחיה הזאת. פשוט מאפשרות לעצמנו כמה דקות של הוויה. שוואסנה. לאט לאט ובהדרגה אנחנו מאפשרות לתשומת הלב שלנו לחזור.
לעשות רגע באמת, כמו מין מבט רנטגן פנימי אל תוך הגוף, לזהות את התנועה הנשימתית התאית שיש בכל אחד ממיליוני התאים שיש בגוף שלנו. וממש לנסות לחוות שם את ההתמלאות של כל תא ותא ביחד, את ההתרוקנות של כל תא ותא באותו הזמן, עם כל שאיפה ונשיפה. איזשהו יוניסון של תאים. אין סוף תנועה ופעילות בתוך הגוף שלנו, במיוחד כשאנחנו נחות. עם הנשיפה הבאה שתגיע, אנחנו אוספות את הברכיים, אחת אחרי השנייה לכיוון החזה. בשאיפה שולחות את הידיים לרגע לצידי האוזניים שלנו, מעבר לראש, ואז בנשיפה מחבקות עם הידיים את הברכיים עוד קצת פנימה, וגם אם נוח מרימות את הראש מעל הרצפה, מצח לכיוון הברכיים. נניח בחזרה את הראש ולהתגלגל בעדינות מצד לצד, בכבדות נעימה. יופי, ואז דרך הנגלבים האלה נמצא את הצד שנוח, ונעלה ממנו בחזרה לישיבה, במבט קדימה. ניקח רגע להוריד את המשקל בחזרה על האדמה, דרך האגן והרגליים. נרגיש את העציפה הכלילה של פלג הגוף העליון, והמאמץ המזערי הנדרש. ניקח בשאיפה ולפרוס ידיים רחבות, נגדיל את מרחב הלב שלנו, ועם הנשיפה נביא את כפות הידיים דרך העין השלישית אל מרכז הלב. ניקח פה שאיפה אחרונה, נשיפה ליוגה מודרה, לכפיפה מלאה. נמסטה, תודה רבה. איך אתן?